תקלה בהפרעות נשימה ועיכול, לא להפסיק לקחת עד סוף הטיפול, כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור. תרופה זו אין לשמור מילדים ותינוקות, לקחת בין הארוחות ועם הארוחות, כל שעה נשיקה, כל שעתיים לא צריך להחסן במקום מיוחד, לא חשוך, לא קר ולא יבש, אפשר לקבל בלי מרשם של רופא, צריך פשוט לבוא ולבקש, כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור, כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור. אין חשש שהתרופה תפגע בערנות, אבל שימוש ממושך עלול לגרום לתלות, כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור. אם נטלת מנת יתר לא יקרה לך כלום, אין צורך לרוץ לחדר מיון, כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור. לעתים רחוקות יש תופעות לוואי, נדודי שינה או סחרחורת נדיר, אך כל התופעות חולפות מעצמן לאחר תקופת הסתגלות לתכשיר, כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור, כל שעה נשיקה, כל שעתיים. שיקה